השכיבנו, אדוני אלוהינו, לשלום, והעמידנו, שומרנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בדנו, והסר מעלינו אויב דרך, וחרב ורעה ויגון, והרחק ממנו ובצל כנפיך תסתירנו, כי אל שומרנו מצילנו אתה, כי אל חנון ורחום אתה. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים.